המושב הזה נשלם ותם, ואנחנו כמובן בבוא הזמן נעבור למושב השישי, אותו ינחה אדם מכובד אחר, ואני חייב להודות לכם על הגיעכם למקום הזה, ואני שוב רוצה להודות לרב הרוסי על כך שבמשך 27 שנים בהתמדה רבה, בהפצה הרבה הרבה יותר גדולה ממה שהתחילה הפרויקט הזה, הגענו הלום, ואני מודה לו על הכבוד שנתן לי להנחות את המושב הזה. תודה רבה. יישר כוחו של עורך דין יצחק חדד זילבר. אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא אמר, אל תראה אל מראהו, דעו, הוא תמיד חכמים, שולט ברמב״ם ישר והפוך. אז אם הבאתי אותו לכאן, תדעו שיש משמעות לדברים. פשוט לנתץ הרבה מוסכמות שאנחנו לא מכירים אותן, ונדע שיהודים יראי שמיים חרדים בדבר השם גם בצורות כאלה.